שלום לכולם. זה הסרטון הראשון לקורס רובוטיקה. שימו לב, ברובוטיקה יש לנו מספר קורסים. מתוך ה-18 קורסים שלנו, 4 הם בתחום הרובוטיקה ברמות שונות. יש לנו קוד בגובה העיניים, שזה תכנות רובוטים לילדים עד כיתה ג', ילדים מאוד קטנים. יש לנו רובוטיקה למתחילים, שזה רובוטיקה קצת יותר מתקדם, גם לילדים קטנים עד כיתה ד', אבל ההבדל הוא שקוד וגובה העיניים, בקוד בגובה העיניים אנחנו לא משתמשים במסכים, אין מחשבים, אין צורך במחשבים או בטאבלטים. ברובוטיקה למתחילים כן אנחנו משתמשים במחשבים, זה הבדל עיקרי. יש לנו את הקורס הזה שאנחנו מתחילים היום, שזה רובוטיקה, שזה מכיתות ד' עד כיתות ו' בערך, תכף נדבר בצורה רחבה עליהם, והקורס המשך, שזה הייטקיסטים צעירים, שם אנחנו נכנסים לעוד תחומים בתוך תחום הרובוטיקה. אז הקורס שלנו, רובוטיקה, הוא הקורס הבסיסי של כל החברה. כי מהקורס הזה התחלנו ושיפרנו ושינינו בכל שנה, אבל זה בסיס של הכל. כשאנחנו מדברים על רובוטיקה, אנחנו מלמדים ונוגעים בבסיס של כל תחום שקשור לרובוטיקה. רובוטיקה זה לא רק רובוט. רובוטיקה כוללת תכנות בהנדסה. זאת אומרת, לדעת לתכנת את הרובוט ולדעת לבנות את הרובוט. ובתוך ההנדסה אנחנו כוללים גם חשמל ואלקטרוניקה, כי יש לנו את הגוף של הרובוט ואת החלקים אלקטרוניים וחשמליים. אז למעשה ילדים בקורס רובוטיקה לומדים תכנות, הנדסה, חשמל ואלקטרוניקה, וקצת פיזיקה פה ושם, שאנחנו צריכים לדבר על כוחות, על שיווי משקל, אבל תמיד בצורה מאוד חווייתית, בצורה מאוד כיפית. אין פה נוסחאות, יש יותר ניסוי וטעייה. מאוד חשוב שתדעו שביקשתי ונבקש ונתעקש שלכל ילד יהיה מחברת וכתיבה בכל שיעור, עדיף מחברת משבצות, ושם הוא מתעד. אחד מהשינויים מהשנה בכל הקורסים, בכל הפעילויות, כולל בתחרויות, זה התיעוד. זה דרך לעזור לילדים לעכל את המידע, זה דרך גם שההורים יכולים להשתתף כרואים מה ילד כתב. פה אין שום צורך שילדים יכתבו מגילה שלמה, אם מישהו רוצה אין לי בעיה, אבל מספיק לי שהם יכתבו כותרות, איזה קשיים היו לי היום ואיך פתרתי אותם, או מה עשינו, או מה למדתי, או מה חדש. בכל מערך שיעור יש לכם התייחסות למה מתארים כל פעם, כותבים כל פעם. כמובן יש לכם עוד רעיונות או דברים שאתם רוצים להוסיף, אבל מאוד מאוד חשוב כדי גם שנוכל לחזור אחורה. כן, לא יודעת, לקראת סוף הקורס אנחנו צריכים לבנות משהו מיוחד, ואז איך היינו מחברים אלקטרוניקה או חשמל, או איך עשינו את זה, חוזרים אחורה וזה שם, יש המון עניין מסביב המחברת המדעית והתיעוד, אז תתעקשו לזה, תעשו את זה, זה כתוב בכל אחד מהמערכי שיעור. עכשיו אני אראה לכם את התיקייה בדרייב, שזו התיקייה, אוקיי? זה מה שיש בתיקייה כרגע. יש לכם סילבוס, שימו לב שבגדול הסילבוס הוא יותר למנהל מאשר לנו. אני כתבתי את הסילבוסים בחודש אפריל, שמה בפסח, ואז התחלתי לכתוב מחדש את הקורסים. כמובן שיש שינויים, יש פה דברים שאין, לא קורה כלום, כי הנושאים הם אותו הנושאים, אבל תוך כדי כתיבה שיניתי, לא את הנושאים, אבל אולי שיניתי את הערכה, או את הדרך שאנחנו עושים את זה, או את המספר שיעור, לא קורה כלום. המנהלים יודעים את זה, שאני שולחת תראו שבסילבוס כתוב, שיכולים להיות שינויים בזה, אז יש לכם את הסילבוס, אם אתם לדברים כלליים,
אבל אתם מתנהלים לפי המערכי שיעור שיש בתיקייה. כרגע יש 4, בהמשך אני אעלה את הבאים, או השונים, המערכי שיעור הבאים הם בבדיקה כרגע. אני אסיים לבדוק ויעלה אותם. בשיעור מספר 1, הנה, זה המערך שיעור שלו. אוקיי, כל המערכים ככה, יש לכם את כל מה שאתם צריכים, את כל הסברים, תקראו. פה אנחנו מתחילים בשיעור מספר 1, אנחנו מסבירים להם מהו רובוט. יש הסבר מאוד משמעותי פה שאני רוצה להסביר לכם, שתדעו איך להסביר את זה. ויש לנו מצגת, אוקיי? בשיעור הראשון יש לנו מצגת שמלווה אותנו. המצגת שנייה, הנה פה, אוקיי? שימו לב משהו שיש במצגות השנה. כולם יתחילו מאחור לקדימה. למה עשיתי את זה? כדי להימנע מהילדים לשאול כל 2 דקות כמה חסר, או מתי המצגת. זה בסדר יורד, אז הם יודעים, אבל המצגת הזו, בגלל שיש פה גם הוראות בנייה, ילווה אותנו כל השיעור, אבל עדיין יהיה יותר נוח לנו ולילדים לדעת כמה עוד חסר. אז כשמציגים, מתחילים להציג, שואלים, מציגים את הנושא, כמובן שיעור ראשון, אנחנו מציגים את עצמנו, הכל לפי מה שכתוב במערך שיעור, ואז מתחילים את המצגת, במה אנחנו לומדים היום, ואז השאלה הראשונה, מהו רובוט? אוקיי? רובוט הוא מכונה אוטומטית שמקבלת מידע, זה קלט, הקלט מהמילה קולט, חושבת, שאנחנו קוראים לזה עיבוד, ועושה פעולה, עושה משהו עם המידע שהוא קיבל, ולזה אנחנו קוראים פלט. ואז האם ניתן לומר שהמכונות שבתמונות הן רובוטים, הן מכונות, בכוונה מכונות ישנות, שאולי הילדים אפילו לא מכירים, נצטרך להגיד, יש פה קצת משחק. האם אפשר להגיד שהם רובוטים בגלל שיש בהם קלט עיבוד ופלט? טלפון ישן, הנוקיה ישן, קלט יש. מצלמה פילים, יש קלט עיבוד ופלט? מחשב ישן. תנו עוד דוגמאות, תבקשו מהילדים דוגמאות של מכונות שיש להם את התהליך של קלט עיבוד ופלט, לכולם יש אפילו, כל מערכת למעשה יש קלט עיבוד ופלט, וזאת לא אומרת שבגלל זה הם רובוטים. נכון שרובוט, ההגדרה הרשמית של רובוט זה מכונה שעושה קלט עיבוד ופלט, אבל אני, אלחנדרה, מסבירה את זה אחרת. אני נותנת את ההגדרה ואני אומרת שנכון שזוהי ההגדרה, אבל שאנחנו צריכים לדעת להבדיל בין מכונות לרובוטים, שהרובוטים הם מכונות מיוחדות מאוד, ושחשוב מאוד לדעת להבדיל בהם. אז איך אני מסבירה את זה? הנה, זה מה שאמרתי עכשיו. מכונה אוסרת לנו לעשות עבודה. מכונה משתפת פעולה איתנו. אנחנו עושים חלק מהעבודה, והמכונה עושה חלק אחר של עבודה. למשל, שואב אבק. השואב אבק, איזה עבודה? הוא שואב, אוקיי? זה עבודה שהוא עושה, אבל אנחנו צריכים לכוון אותו. להביא אותו בכל הבית, לכוון, כדי שיעשה את העבודה. הוא לא יכול לעבוד בלי ידינו. הוא צריך שיתוף פעולה, וזה נקרא מכונה. עוד קטגוריה בין המכונות זה, רגע, אני חושבת שהם סרטונים, לא פועלים, לא עובדים, אוקיי. אבל זה סרטונים, יכול להיות שהם יעבדו, אבל אם לא, לא משנה. ויש לנו את הכלים, את הכלי. כלי לא עושה עבודה בעצמו, כמו השואב אבק שואב, הכלי בעצמו לא עושה שום עבודה, רק מעכל לנו לעשות את העבודה, עושה לנו את העבודה קלה יותר, למשל מטאטא, הוא לבד לא עושה כלום, אבל קל יותר
הרבה יותר קל לנו לעשות את העבודה בעזרתו, בעזרת הכלי. וזה נקרא כלי. ואז יש לנו את הרובוט. הרובוט עושה את העבודה במקומנו. הוא לא עוזר לנו לעשות עבודה, הוא עושה במקומנו את העבודה. אני צריכה לדאוג, לפעמים להדליק אותו, לחבר אותו לחשמל, ואני שוכחת שהוא קיים, והוא עושה את העבודה. למשל, iRobot. הרובוט שמטאטא את הבית, הוא עושה את זה לבד, אני לא צריכה להיות בבית, הוא אחראי על כל הדברים, הוא יודע לחזור לעמדת טעינה שלו, הוא יודע לסעות מקומות, הוא יודע כל מה שהוא צריך לעשות. אם הוא רואה דברים על הרצפה, גם הוא יודע לעקוב אותם בסרות. אז שיהיה מאוד חשוב שיהיה לילדים ברור את ההבדל בין מכונה לכלי לרובוט, ושיתנו דוגמאות. וכשעוברים לזה אנחנו מתחילים בלבנות זרוע מכנית, כרגע לא רובוטית, אנחנו לא נחבר בקר, היא תעשה עבודה, זה יהיה כלי, אוקיי? כי לא תעשה שום עבודה, אבל עם זה אנחנו רוצים להתחיל ללמוד הנדסה. איך בונים, מה זה מפרק, איך הדברים זזים, משהו מאוד פשוט, ולכן אנחנו בונים את הזרוע. עכשיו, זה הדגם של הזרוע שאנחנו רוצים לבנות. זה דגם אחד של הזרוע. כל ילד בונה את הדגם שלו, את הזרוע שלו. בהמשך, עכשיו אתם תראו, יש הוראות בנייה. מי שרוצה יכול לעבוד לפי הוראות הבנייה האלו. מי שיש לו רעיון, מי שרוצה לבנות איך שבא לו, מי שרוצה קודם לסרטט במחברת שלו ואז לבנות, אין שום בעיה, אין שום בעיה. אני מעדיפה שהם יעשו ניסוי וטעייה ויבנו, ואם אנחנו צריכים להביא להם עוד חומרים, כי הכל נהרס, אני מעדיפה את זה מאשר לבנות בהוראות בנייה, אבל זו השיעור הראשון, לא יודעים, מי שירגיש יותר בטוח שהוא חייב לצאת עם התוצר הביתה מושלם, אז שיעשו, חשוב, מן הסתם שבשיעור הראשון לפחות הם יצאו עם התוצר הביתה, פחות או יותר, זאת אומרת שאם לקראת אמצע סוף השיעור אתם רואים שיש מישהו שנתקע, מישהו שלא עובד או לא יוצא לו, אתם רשאים לעבוד איתו, לנסות אפילו לבנות לו אם יש צורך, לעזור לו, שהוא ירגיש שהוא יעשה כמה שיותר עבודה, אבל שהוא יצא כמו כולם עם הזרוע ביד. והנה, כאן מה שיש לכם זה את ההסבר ואת הוראות בנייה עם תמונות, איך עושים, בסוף מחברים אנחנו מדברים פה כבר על כוח הידראולי או פנאומטי, כי אנחנו נעבוד עם מסרקים, ואת המסרק אנחנו יכולים למלא מים או עם אוויר. אבל הכוח שהזרוע משתמשת כדי לסוס זה הכוח מהדחף, מהמים או מהאוויר שיוצא מהמסרקים. המחברים, פה יש הוראות איך לעשות את זה בדיון. את הדיון הילדים שמסיימים לפני יכולים לכתוב במחברת. בילדים, בסוף השיעור אחרי הדיון, מי שרוצה לסכם את הדיון במחברת גם מומלץ. הנה, המחברת, אוקיי? מה עושים במחברת? באתגר. אתגר זה לאלה שסיימו מהר, שרוצים עוד, שהיה קל להם. יש אתגר. או למישהו רוצה להמשיך בבית, אתגר. במשימה למשפחה, בחלק גדול מהמערכי שיעור, אני הוספתי איזה שיעורי בית, אני לא רוצה לקרוא לזה שיעורי בית, אל תקראו לזה שיעורי בית, אבל תרגיל כדי לחשוב בהמשך בבית, כדי לשתף את המשפחה, ואז פה זה למצוא מכשיר שהם חושבים שהוא רובוט, ושנסו לתאר את התהליך של קלט עיבוד בפלט, על המחברת אישית, ושיחשבו אם הוא באמת רובוט או לא. זה בגדול השיעור הראשון. בשיעור השני, אנחנו לומדים קצת חשמל, אז בונים עם לד, בונים איזה
איזה מנורת לד, משהו אבל מאוד מאוד פשוט, ומתחילים עם זה להבין חשמל. בכל ההוראות שמה, בשיעור השלישי, אה, אני לא... אנחנו מתחילים עם מנועים, צירים, אנחנו עובדים עם לגו, מתחילים להבין קצת חיישנים, תכנות, עובדים עם הרובוטים של לגו. אה, ועל זה, על הערכה של לגו אני אעשה סרטון בנפרד, אוקיי? שאני אסיים את, ה, אה, את, את כל ההקשרות לפי הקורסים, אני אתחיל סרטונים לפי ערכות, כי ערכות משתמשים לפעמים בכמה קורסים, אז יהיה לנו את הקורס, כמו שאני מסביר עכשיו, את כל מה שיש, ואחר כך יהיה לכם את הערכות, למשל EV3, יהיה הסבר איך מתקינים, איך עובדים, מה זה, מה ניתן לעשות איתם, אז זה יהיה סרטון בנפרד, ובשיעור הרביעי אנחנו עובדים על לולאות, זה כבר תכנות, כן, קלט עיבוד פלט, ופה מתחילים, עובדים עם Code for Life ב-Rapid Router, ואפשר לשלב גם את ה-AV3 בזה, ואז לומדים קצת תכנות, נכנסים לעומק בתכנות. זה בגדול מה שיש לכם, בהמשך כמובן שהם פוגשים עוד רובוטים ובונים עוד דברים. אבל זה בגדול מה שאני מבקשת מכולם, זה כרגע, כל מי שמלמד או ילמד רובוטיקה השנה, לראות את כל המהלכי שיעור, לראות שהבנתם, ושהכול מסודר לכם. אז שיהיה לכם בהצלחה, כל שאלה, כל דבר, דברו איתי.